אני אלחם על המדינה הזאת! באמת, ערבים הולכים פותחים! רגע! עד שזה לא יפגע בכם בשביל, אתם לא תבינו את זה! סליחה, גבי! עד שזה לא יפגע בכם בשביל! אם מחבל ניקה בילד שלך או משהו כזה, מה תגידי? אם מחבל ניקה לך בילד! פעילים מחברון ביקשו מפעילים ישראלים לעשות איזושהי מחאה בתוך תל אביב, בתוך ערים ישראליות על מה שקורה בחברון, כי בשבועות האחרונים מתנחלים שוב משתלטים על בתים, על מרכזים קהילתיים של פעילים בחברון. יש יותר ויותר מעצרים גם של ילדים וגם של נערים. בסופו של דבר חשוב להבין שגם אלימות מתנחלים וכל הדברים האלה הם מגובים על ידי הצבא, ומי שמקבל בסופו של דבר את ההחלטות זה אנשים שיושבים כאן בתל אביב, בקריה, ואנחנו רוצים להבהיר להם שזה לא משהו שיעבור לסדר היום. לא נשלים עם הייאוש, נסיים את הכיבוש! הפעולות של הממשלה, מה שהיא עושה כיום בגדה, זה לא פעולות שמספקות לנו ביטחון, נהפוך הוא, זה פעולות שמסלימות את העניין. בדיוק כמו שהממשלה הזאת לא דואגת לביטחון הכלכלי שלנו, לביטחון היומי שלנו, לביטחון החברתי שלנו, שאנשים בישראל לא סוגרים את החודש, וזה לא מעניין אותה, ולא אכפת לה, היא פועלת בשביל הטנקונים, בדיוק באותה מידה, היא לא משרת את האינטרסים הביטחוניים, הביטחון האישי של אזרחים בישראל. תלמיד השלטון, אפשר לא כן ביטחון.